יעל השנור כאשן הכבשן, וכל השופר הולך לחזק, וכל העם רואים את הקולות. אבי החתן והחתן, בואו לפה. החתן, אבא, בואו. שערי שמיים פתוחים, רבותיי, שהחיינו וקיימנו והגיענו הזמן הזה. זה הזמן לפתוח את הטלפונים ואת הסטורי שלכם. את האם שם אמיר אליהו. נרים ידיים לקדוש ברוך הוא לכל השופרות. חברים של החתן, בבקשה לקום, ספר תורה פתוח.
בואו נקבל את חמת הקשן בזמר תורה מעולה, אלו נשמע ישראל.